אני אחזור על זה כאילו אתם לא יודעים כלום, ואלה שיודעים זה רק יתרון, ומי שלא יודע זה זה, הרעיון המרכזי הוא כזה. נתחיל מדוגמה. והדוגמה היא דוגמה אמיתית שהייתה מבעיית הערכה בלמדן. נדמה לי שהשנה הייתה 89, אבל אני אף פעם לא זוכר אם זה היה 89 או 88. והדוגמה היא לגבי חיל האוויר הסורי. חיל האוויר הסורי התחיל יום אחד להתאמן בהפצצה עם שמיניות. זאת אומרת, המבנה הבסיסי הוא לא שתי רביעיות, הוא שמיניה אחת. עכשיו, היו כמה דברים מוזרים בהפצצה הזאת. זה נעשה בקנה מידה גדול מאוד, כן? כל טייס, כל בסיס שיש לו טייסות הפצצה, כל בסיס כזה הוציא מקרבו לפחות שמיני אחד, לפעמים שתיים, תלוי כמה טייסות היו לו, וכל יום התאמנו. והתאמנו פעמיים ביום, פעם בבוקר על יבש, מעל טרטוס, ופעם אחת עם פצצות באזור חנה בושמת שם במטווח, וזה משהו מאוד מסיבי. יתרה מכך, מפעם לפעם, מפקד חיל האוויר הסורי, אדון עלי מלחפג'י, מקבל טלפון מהנשיא, שאומר לו, נו, תן לי דיווח, הגענו לתוצאות, לא הגענו לתוצאות. זאת אומרת, ברור לכל, זה הכל מידע ברור, שברור לכולנו שפה יש משהו רציני, הולך להיות משהו רציני, רק לך תדע מה. מה זה הדבר הזה? והיו לתקיפה מאפיינים מוזרים. למשל, השמיניה הזאת, בכל טייסת, היה לה איוש קבוע לחלוטין. נגיד אם הדבוקה דרומי מספר 1, ודובלה מספר 2, ויוסי שריג מספר 3, וענת גושן מספר 4, אין שינוי. זאת אומרת, כל החודשים שזה מתנהל, זה אותה שמיניה, אותו איוש בשמיניה, ואם אחד מהאנשים האלה חולה באותו יום, היה לנו איזה מקרה שמישהו השתקר באיזה בר, בזה, עצרו אותו, משהו, לא הגיע לטייסת, השמיניה לא טסה. לא לוקחים טייס אחר ואומרים לו, מספר 3 עכשיו לא יכול להגיע, תהיה אתה מספר 3, השמיניה כולה אותה שמיניה, תמיד. שזה לא דבר שגרתי בכלל בדברים כאלה, ובגלל ההיקף, זאת אומרת, הושקע, אם אני לא טועה, באיזה 3 חודשים, הושקע כל מספר השעות האימונים השנתי, שהוקצו לחיל האוויר הסורי בכלל, רק בדבר הזה של השמיניות, ומוכן להבין מה זה. עכשיו, בכיוון שלא יודעים מה עושה קצין הערכה, שלא יודע מה קורה ומבין שזה חשוב, הוא פונים לכל המקורות למיניהם, ושואלים אותם ככה וככה, מצייכים, לא מקבלים שום תשובה אמיתית. זאת אומרת, לא היה שום מקור שיכול היה לתן לנו מספיק נגיעה של להבין למה, מה המטרה. נו טוב, אם לא יודעים מה המטרה, צריך להעריך. להעריך זה אומר, לא, זה אומר לקחת את כל החורים בתמונה שיש לנו, ולנסות לנחש איזשהו ניחוש אינטליגנטי, מה החורים האלה, מה עומד שם, על סמך, זה צריך להיות איכשהו מבוסס על המידע שכן אספנו. בעיקר המידע שאספנו הוא בעיקר לגבי מי מתאמן, איך מתאמנים, איפה מתאמנים, במטווח למשל, היה מידו חביות בעיגולים, והיה קצין מטווח שדיווח איפה פגעו הפצצות, והיה די ברור לנו שיש איזה יד, העיגול הפנימי, שהיום אני כבר לא זוכר מה היה הרדיוס שלו, אבל נדמה לי זה 20 מטר, משהו כזה. המטרה היא שזה השמיניה שכולה בבת אחד מתרוממת, ובכולה בבת אחת תוקפת, השמיניה הזאת תפגע בתוך העיגול הפנימי, וזה לא קרה. אז התחלנו לחשוב מה זה. עכשיו, איך חושבים מה זה? נכנסים לחדר שלי כל האנשים מחיל האוויר סוריה, ועוד כמה אנשים שאחרי שלא מצאנו, אז הרחבנו לאט לאט המגע לעוד כל מיני, וכל אחד יש לו איזה רעיון. מאיפה הרעיון מגיע? יש לו איזה 3 ידיעות שהוא קרא פה, 2 ידיעות שהוא קרא שם, אתן לכם דוגמה. בתור כל התהליך הזה שאורך כמה חודשים, מפקד חיל האוויר הסורי מבקר בפקיסטן. ומדווח חזרה לפקודים שלו, ראיתי פה משהו מדהים. אני חוזר הביתה, אנחנו מוכנים לעשות את הדבר הזה. אז אתה קורא ידיעה כזאת, אז יש קצין אחד לפחות שאומר,
יש פה איזה משהו שאנחנו צריכים לבדוק מה חיל האוויר הפקיסטני עושה, והם מנסים לחכות את הדבר הזה. קראנו לזה, לאופציה הזאת קראנו חיקוי והתבוללות. נתנו להם שמות כאלה ציורים שנוכל לעשות עליהם דיונים. יש דברים יותר מתקבלים על הדעת, כמו זה איזה סוג של מפגן. כן, למרות שקשה להגיד כמה שעות אתה משקיע כל כך, זה המון כסף. כל כך הרבה שעות טיסה וכל כך זה במפגן. למפגן קראנו שם ציורי יום האישה. זאת אומרת, כאילו עושים, בעצם היו שני סוגים של מפגן. אחד זה יום האישה, שזה זה משהו חגיגה פנימית, ולשני קראנו לו הסולטן קבוס. למה? כי הסולטן הזה היה מגיע פעם בכמה שנים לסוריה, עושים לו צוגת אש כזאת, הפגנה, והוא היה כל כך מתרשם שהוא היה נותן, אני לא זוכר כבר כמה, אבל זה כמה מיליארדי דולר תרומה לסוריה, שזה יכול להזיק השקעה כזאת גדולה, כי אם אתה משקיע אפילו 100 מיליון דולר, ומקבל איזה 3 מיליארד סולטן, אפשר להבין. אז אולי צוגת אש כזאת, אולי יום האישה, אולי חיקוי והתבוללות, וכמובן, כל הדברים האלה זה כלאחר יוש. הדבר הראשון שאתה חושב על הקצין מודיעין, זה מה? שהם מתכננים לעשות משהו נגד ישראל. זה באינסטינקט של כולנו, כן? זאת אומרת, אם הם מתאמנים ככה, ונשיא סוריה, שגם הוא היה פעם טייס, הוא מתעניין באופן כמעט יומיומי, מה קורה ואם הגיעו לתוצאות, אז כנראה יש פה איזה משהו חשוב, והדבר הראשון הכי חשוב שעולה על דעתנו, שמכינים משהו שאנחנו לא מבינים מהו עד הסוף, לתקוף לנו איזו מטרה חשובה בישראל. החל מהקור בדימונה, וקלה אולי בבתי הזיקוק בחיפה, או אלוהים יודע. אחר כך, זה כמובן, כמו שכל אחד מאיתנו יודע, אתה לא יכול להגיד, תוקפים מטרה בישראל, אם אין לזה איזה רקע מדיני, כללי, מתיחות, משהו, לא מוצאים סימנים לשום דבר, עם כל השיחים, עם כל הזה, אנחנו עושים, עושים כאילו רק את זה, כאילו זה הדבר הכי קיים בעולם. אחר כך אמרנו לעצמנו, רגע, למה ישראל בכלל, זה על ראש הגנב בוער הכובע, זה נורא טבעי לקצינים של למדן, שהם דבר ראשון יחשבו על זה שהם מתכוונים לתקוף מטרה בישראל, אולי הם מתכוונים לתקוף מטרה בעיראק. כן? זה עדיין מתנהל את זה, לקראת הסוף, אבל עדיין מתנהלת מלחמת עיראק-איראן, והאיראנים יותר בעלי ברית של סוריה, והיה איזה אירוע אפילו שהם נפגעו, המטוסים שלהם נחתו נחיתת חירום בסוריה, אולי בכלל זה לא אנחנו, כן? יש איזה משהו על הרקע הזה, בעיראק, משהו, אולי זה הם. אחר כך אמרנו, רגע, אם כבר מסתכלים סביב, יש הסכסוך הידוע של כל כמה שנים עולה מחדש בין הסורים ובין הטורקים על המים בצפון, על הסכר. אז אולי זה משהו לראה, אולי מוצאים שם משהו לתקוף. לבנון, אמנם לבנון אז הייתה עדיין בשלטון נוצרי ולא היה שום סימנים של משהו יוצא דופן, אבל אתה לא יכול להוציא את זה מכלל אפשרות. בקיצור, אחת האופציות הייתה פקודת מבצע לזה 3-4 מדינות שעלו על דעתנו שזה הגיוני שהם יעשו. זה כבר איזה 4 אופציות. אופציה אחרת אומרת, לא, זה לא מבצע, זה מכינים יכולת. זאת אומרת, מה שקראנו בגדול פקודת מגירה. מכינים יכולת, יש להם אולי עמלה חדש, אולי שיטת תקיפה שיצטרכו אותה, אם יגיעו לרגע שבו, לא שיש עכשיו איזה מטרה, אלא משהו לא קונקרטי, כן, ששמים איזה פקודת מגירה, מכינים יכולת וישלפו אותה, ישימו, יכתבו פקודה, ישימו אותה בזה, כמו שנהוג אצלנו הרבה, הכל בהרבה חילות אוויר בעולם, ישלפו אותה מהארון, בסוף, נגד, או נגד אויב שעוד לא מוגדר עדיין, או נגד אחד מהאויבים של סוריה שהזכרתי בזה הרגע, היריבים, אויבים של סוריה שהזכרתי בזה הרגע. אז יש מבצע קונקרטי, יש פקודת מגירה, יש אחר כך אירועים כמו יום האישה, הצגת אש לסולטן קבוס, חיקוי והתבוללות, you name it. על הלוח שלי ביום שישי אחד שבו ישבנו, שאני אומר יום שישי, רק תזכרו שאז עבדו יום שישי כמו יום רגיל, שלא תחשבו שזה היה... ביום שישי אחד שבו ישבנו בשביל לסכם ולהוציא נייר, על הלוח שלי היו כ-30 אופציות שונות. זאת אומרת, 30 אפשרויות,
ולכל אופציה יש איזה תומך, שהוא גם יכול לחזק אותה באיזה 2-3 ידיעות, כמו שנתתי לכם את הדוגמה של השיחה של מלחב ג'י, או רמזים אחרים, באיזה משהו, מישהו מזכיר פטישים, הביאו כבר את הפטישים לטייסת, לא הביאו את הפטישים לטייסת, נו, ברור שיש פה עמלה חדש, אלו שחתנו שזה עמלה חדש, כל מיני אופציות, לך תדע מה קורה. עכשיו, כשאתה מגיע למצב שבו אין לך בחומר באמת, במידע המוצק, מה שאספנו מכל הסוגי המידע שהגיע אלינו, אין לך בחומר שום דבר אמיתי לייחס בו, זה הכל, זה השערות, אז רושמים את כל השערות על הלוח, ומה עושה בן אדם נורמלי, אחרי שיש לו הרבה השערות על הלוח? הוא יושב והוא חושב על הסבירות של השערות עליו. יש דברים יותר סבירים, יש דברים פחות סבירים, כן? ובסוף כשאתה לא יודע באמת, אתה מוציא איזה נייר, במקרה הזה אנחנו הוצאנו את הנייר לרח"ט מחקר, דני רוטשילד, ראש אמ"ן אמנון ליפקין שחק, זה היה הנפשות הפועלות, מוציא איזה נייר ואומר, נתונים, קורה ככה וככה וככה וככה, לאחתנו יכול להיות בסבירות גבוהה שזה ככה, ובסבירות בינונית שזה ככה, אבל אין להוציא מכלל אפשרות שזה גם ככה. תזכיר את השלוש אפשרויות הכי סבירות שיש, ותמשיך בעבודה של לפנות למקורות השונים, לצייח אותם באמצעות כל הסוכניות איסוף למיניהם, ולקוות שאנחנו נפתור את הסוגיה. יש דרך אחרת. עכשיו, כשאני אומר הלוגיקה של הערכת מחקר, זה אותו הדבר שהרבה שנים קודם כבר כתבתי בחוברת שמישהו מכם שהיה אצרף פה בהתחלה, שיוסי שריג שאל אותי עליה, אם אני זוכר את הדבר הזה, כן? איך בכלל, איך שיש לך בחיים, אני לא מדבר עכשיו על המודיעין, בכל תחומי החיים שלנו, יש לנו הרבה מאוד מצבים של אי-וודאות, ואין לנו מספיק נתונים בשביל לשפוט ביניהם. הדוגמה האחרונה שיכול לתת לך זה מהקורונה, אם יהיה לי זמן אני אגיד עוד כמה מילים על הקורונה. אתה לא יודע, בהתחלה לפחות, לא, אין לך מושג קלוש מה זה, איך זה, המון היוודאות, אתה לא יודע מה הולך להיות באמת, איך אתה מתנהג במצבים האלה? איך אתה מתנהג במצבי היוודאות, שיכול להיות הרבה אפשרויות שיכולות להסביר את התופעות שאתה צופה אותן, שאתה רואה אותן מהצד השני של הגבול, ואתה לא יודע לשפוט ביניהן. מה עושים? המוח האנושי שלנו בנוי לצערי בצורה לא לוגית. הוא בנוי פסיכולוגית, אני קורא לזה, לא לוגית. המוח האנושי שלנו, של כל אחד מאיתנו, זה אני ואתם וכולנו, אם אני לא מאלף אותו בכוח להתנהג אחרת, הוא בנוי על הרעיון שאם אני מכיר איזו תופעה שמתחילה תמיד אותו דבר ומסתיימת אותו דבר, אם אני רואה את הסימנים הראשונים קורים, אני מיד קופץ למסקנה שגם הסוף יהיה אותו דבר. כן? זה ככה אנחנו בנויים כמכונה, כמכונה ביולוגית. האבולוציה בנתה אותנו, זה עוזר מאוד לאבולוציה. כן, אם תקראו לה, אני תמיד אומר, אני מגזים כזה בסיפור, אני אומר, תראו לכם את האנשים הראשונים שירדו מהעץ, לא היה כזה דבר, כן? זה היה שלבים, אבל בשביל רק בשביל שתבינו את המשל, תראו לכם את האנשים הראשונים שירדים מהעץ, רואים אריה. עכשיו, לא היה להם אריה על העצים. לא יודעים מה זה החיה הזאת. עד שהם יושבים וחושבים על הזה, הוא תופס טורף אחד מהם, השאר שלושת האחרים, נגיד ירדו ארבעה, רצים ועולים על העץ. חודש הם לא ירדו מהעץ יותר. אחרי חודש הם רעבים, אין אוכל על העץ הזה, יורדים. עכשיו נגיע עוד אריה. אם הם היו אנשי מדע, פילוסופים, בעלי שכל, לוגיקה נכונה, הם היו אומרים, רגע, זה שהיה מקרה אחד, שהאריה טרף בן אדם, זה לא אומר שככה זה תמיד. חוץ מזה, אריה הוא בא מצד ימין, אריה הזה עכשיו בא מצד שמאל, הוא היה צעיר, זה זקן, הוא קשקש בזנב, זה לא קשקש בזנב, אלוהים יודע מה, לך תדע אם זה אותו עניין או לא. עכשיו, יכול להיות שהיו בני אדם כאלה פעם שחשבו ככה, אבל הם לא שרדו את האבולוציה. זאת אומרת, אם הם נשארו יותר מדי לדסקס את זה, רק ההוא שברח ישר ואמר, מה שהיה פעם זה מה שיהיה עוד פעם, רק הוא נשאר בכלל להעביר לנו את הגנים לדורות שלנו, כן? לכן אנחנו בנויים ככה. אני בשנים האחרונות מתעסק בדבר שקוראים לו בינה מלאכותית, AI. כל הרעיון של הבינה המלאכותית בנוי על הלוגיקה של המוח האנושי, שאתה
מאתר סימנים, ומניח שמי שיש לו את הסימנים האלה, סיכוי גדול מאוד שהוא שייך לאותה קטגוריה שממנה נלקחו הסימנים. הדוגמה הכי טובה להדגים את הלוגיקה השגויה הזאת, היא לוגיקה לא נכונה, זאת מלחמת יום כיפור, שכידוע לכם, הערכת אמן הייתה שזה תרגיל, איזה תרגיל? תחריר 42. למה 42? כי היו בערך 41 תרגילים קודם, זאת אומרת לא כולם בוצעו, חלקם בוטלו ברגע האחרון, אבל כל פעם היה מודיעים על תוכלי על תרגיל, תחריר 1, תחריר 2, תחריר 3, תחריר 4, כולם תרגיל. עושים את כל הפעולות של להביא את הכוחות לתעלה, מסיעים אותם על הרכבות, זה מתחיל ביום העין מינוס 40, מעלים את הכוחות מהגבול הלובי, מהפיקוד מערב של מצרים, מעלים את הטקה על רכבות, מסיעים אותם לאזור התעלה, יורדים, כל אחד מגיע למקום שלו לזה, רק מה? גומרים, לפני שצולחים את התעלה, עושים מסדרים, מחלקים אותו תצטיינות ליחידות המתאימות, וחוזרים, עוד 3 חודשים, עוד תרגיל. זה צריך להיות בנוי מחומר מיוחד מאוד, אחרי שאתה רואה 41 תחרירים כאלה, ושיש בידך גם את פקודת התרגיל של התחריר, אתה צריך להיות בנוי מחומר מיוחד מאוד להגיד, לא, הפעם זה יהיה אחרת. הפעם זה לא תרגיל, זה רק כיסוי, זה רק הונאה, הם יחצו את התעלה וזה ייגמר אחרת. הנטייה האנושית שלנו היא להיות מאוד בטוחים, שאם אני רואה את כל ה... כן, אני... כמו שאתם יודעים, אני מניח שאתם יודעים, שמעולם לא עשו באמן תחקיר על השאלה למה טעו במלחמת יום כיפור. למה לא עשו תחקיר? כי הייתה ועדת אגרנט. ועדת אגרנט לא התרכזה בשאלה למה טעו, זאת אומרת, מה פה דפוק בפרוסס, אלא בשאלה, כמו הרבה ועדות חקירה משפטיות, שעסקה בשאלה מי טע. את מי חתום על הערכות האלה, את מי אנחנו ממליצים לעשות איתו מה. כן, העיפו פחות או יותר את כל צמרת אמן, ראש אמן, מה שהיום אנחנו קוראים ערכת מחקר, שנקרא אז עוזר ראש אמן להערכה, וכל הצמרת העיפו. מי הסגן אלוף יונה בנמן, ועד למעלה העיפו, גם בלמדן, אבל על זה אני לא אדבר, זה סיפור אחר. את כולם העיפו, זה לא אומר העיפו מהצבא, כן? נתנו להם תפקידים אחרים, שלא יהיו, לא יעסקו יותר בערכה המודיעין. כי הם טעו. למה טעו? לא עשו תחקיר. ראש אמן שהתמנה אחרי המלחמה, פתאום משבר, זורקים את ראש אמן, אז יש ראש אמן חדש, הודיע שהוא עוצר את התחקירים. תחקירים מה זה, אני מאשים אותך שאתה לא נתת לי את המידע הזה בזמן, אתה אחרי זה שרואים שהיו המון דברים שהיו בפינה אחת, לא הגיעו לפינה השנייה, אתה מאשים אותי וזה, זה לא טוב. אנחנו, העיפו לנו את כל הצמרת, אנחנו צריכים לשקם את אמן, תפסיקו עם התחקירים האלה, בונים את אמן מחדש, לא אכפת לי מה היה. ככה זה נמשך 10 שנים. 3 ראשי אמן החליטו שזה מדיניות טובה. עד שהגיע ראש אמן, הראשון שהגיע שלא בא מתוך המערכת, שזה היה אהוד ברק, והוא הראשון שהסכים לעשות תחקיר על מלחמת יום כיפור. 1983. 83, המלחמה הייתה ב-73, כמו שאתם יודעים, לעשות תחקיר 10 שנים אחרי האירוע, זה כבר, אתה לא זוכר מה היה באמת, אתה זוכר את הסיפורים שאתה מספר לעצמך. כן? זאת אומרת, אתה במשך השנים האלה סיפרת את הסיפור הזה לחברים שלך, למשפחה שלך, זה לא בדיוק תחקיר. אבל האדון יואל בן פורט, ואני אחזור תכף לעניין הזה, הצליח לשכנע אותו לעשות תחקיר, ומצאתי את עצמי שותף בצוות הזה של התחקיר. מצאתי את עצמי שותף הזה, ופעם ראשונה בחיים שלי, שיכולתי לראות קצת אינטימי, בתור צוות של תחקיר, קיבלנו את ארכיון אמן ואת ארכיון המוסד. את הידיעות, לא היה מחשבים, אני מזכיר לכם, הכל זה מודפס בטלפרינטר כזה, כן? הכל על נייר, את הידיעות עם הכותרות, שבדרך כלל לא היו מגיעים אלינו כשהיינו קציני מחקר, כן? כמו שהם בדבר הזה, ולמדנו מזה המון דברים, אני אחזור לזה תכף. אני רוצה לחזור לפני זה לדוגמה שלי על השמיניות של חיל האוויר הסורי.
הדרך הנורמלית, אמרתי לכם, היא לנסות לראות תקדימים, ללמוד כאילו מהניסיון, זאת אומרת, מה זה קצין מחקר טוב? זה אחד שמכיר את כל הטייסים בשמם הפרטי, יש לו את התיק האישי שלהם במשרד שלו, את כל הנועלי עבודה בחיל האוויר עשו, שהם רואים משהו, אני מדבר על סוגיה כדוגמה, שעכשיו אני רואה משהו, אני יכול להבין מה זה. זה כמובן לא, אין שום ערבות בזה שהעתיד יתפתח בהתאם למה שהיה בעבר. כן? אחד הדברים הראשונים שצריך להבין, שלוגית, העתיד לא מחויב לעבר. אנחנו חיים בתקופה שבו כל יומיים מישהו מעלה איזה רעיון חדש, בדרך כלל במחשבים ואפליקציות ו-AI וסייבר ו-you name it, שחמש שנים קודם המומחים הכי גדולים לתחום לא ידעו בכלל שיהיה רעיון כזה, שתהיה אפליקציה כזו. אני מדבר על המומחים הכי גדולים בתחום. ביולוגית אנחנו בלויים לחשוב אחרת. אז ישבנו עם הדבר הזה, ואז אני אמרתי, מכיוון שאני הכרתי את התופעה הזאת וכבר חשבתי עליה, לפחות באופן מסודר, לפחות מ-83, דהיינו כמה שנים קודם בגלל ההשתתפות שלי בתחקיר של יום כיפור, ולמעשה, מהיום שהתגייסתי מ-1970, אבל זה סיפור לא מודיעין, זה סיפור מבצעי יותר, מכיוון שהכרתי את הדבר הזה, אמרתי, בוא נלך הפוך, נעשה את הדבר שבני אדם לא רגילים לעשות. אנחנו, יש לנו 30 אפשרויות על הלוח, לוגית יכול להיות אחת מן השתיים ואין יותר משתיים. או שאחת מהאפשרויות האלה היא זאת מה שקורה, או שהאפשרות שקורה במציאות היא האפשרות מספר 31 שהיא לא רשומה לנו. על הלוח. לכן, קודם כל, בתור התחלה, נגדיל את הרשימה, כל מי שיש לו איזה רעיון פרוע, כמו יום האישה וכו', שישים את זה רגע על הלוח, שלפעות נצמצם את האפשרות שפספסנו בכלל את האופציה האמיתית שקורית במציאות. זה לא מבטיח אותך, אבל זה מקטין את הסיכוי לטוב. ב', אחרי שיש לך את כל האפשרויות האלה, לא נעשה את מה שאנחנו גילים, להגיד, אפשרות ג' היא הכי סבירה, כי יש הכי הרבה מידע שתומך בה. היא נתמכת גם על ידי השיחות של מרחב ג'ים, אסד, גם על ידי מה שקורה, ואנחנו במקרה מכסים את זה באחד מבסיסי חיל האוויר הסורי, גם על ידי זה, גם על ידי זה, נתמכת על ידי כל כך הרבה אפשרויות, שאנחנו בוחרים בה. כי היא הכי נתמכת. אנחנו לא אומרים שזה מה שיהיה, אנחנו אומרים, היא הכי סבירה. כן, אנחנו זהירים, כי אנחנו לא יודעים באמת אם זה מה שיהיה. אם יש אפשרות שיש לה קצת פחות תמיכות, אנחנו נגיד היא השנייה הכי סבירה, וככה. זה מה שכל בן אדם נורמלי, כולל קצינים בערכה בלמדן, במחקר למדן, עושה. ככה זה טבוע בנו מלידה כמעט. נעשה הפוך. נעשה את מה שאני כבר כתבתי אותו איזה 10 שנים קודם באיזה חוברת, אנחנו נשפוט את הסבירות של הערכות הרשומות על הלוח, לא לפי התמיכה מהידיעות שאנחנו מקבלים, אלא לפי כמות ההפרחות שיש להם. זאת אומרת, את אפשרות א' נמחוק לגמרי, למה? כי היא לא מסתדרת עם משהו שאנחנו יודעים, כמובן, אתם יודעים איך זה במודיעין. לא כל דבר שאתה יודע, שאתה חושב שאתה יודע, אתה באמת יודע. חלק מהידיעות עצמן מתבררות לך כשגויות. אבל יש, לכן אנחנו יודעים, יש דברים שאנחנו יודעים באופן ודאי, יש דברים שאנחנו יודעים באופן פחות ודאי. יש, אם יש משהו ודאי שלא מסתדר עם אפשרות א', ואנחנו יודעים שזה ודאי, אז אפשרות א' לא יכולה להיות. לא אכפת לי שכל סוריה חושבת שזה האפשרות. היא לא יכולה להיות. אז בואו נחשוב רגע, נהפוך את כל הראש שלנו ונחשוב איזה מהאפשרויות על הלוח אפשר למחוק. הייתה פעם סדרה בטלוויזיה, לפני איזה 10 שנים, דוקטור, מה שכחתי איך קראו לדבר הזה, דוקטור משהו, שהוא היה בבית חולים, הוא והצוות שלו היו פותרים בעיות שכל הרופאים נכשלו בהן. עכשיו, הלוגיקה של דוקטור מאר, קראו לו, מישהו זוכר? הלוגיקה שלו הייתה כמו שאני מתאר לכם עכשיו. זאת אומרת ככה, מגיע חולה לבית חולים, יש לו חום,
פריחה למצח ושערות באוזניים, אני לא יודע מה, זה, תעשו מה שאתם, תמציאו את זה, דוקטור האוס, כן, נכון, מישהו כתב לי פה את זה, דוקטור האוס, רופא נורמלי, במה הוא מתמחה, הוא מכיר את הסימפטומים, כן, ב-99.9% מהמקרים, מי שיש לו פרונקל על האוזן וחום וכתם על המצח, זה דלקת הארצי ישראלית המצויה, או תמציאו שם של מחלה אחרת. אז אומרים, זה מה שיש לו. מכיוון שזה מה שיש לו, צריך לתת לו את התרופות נגד הדלקת הארצי ישראלית הזה, אבל מכיוון שזה לא המקרה, אז נותנים לו את התרופה והוא הולך למות, הוא כמעט מת מהתרופה. מיד לוקחים אותו, מעבירים אותו למחלקה של דוקטור האוס. דוקטור האוס עושה אחרת, הוא יושב עם התלמידים, יש לו ממש עם לוח, כמו שאני אתאר לכם. כותב על הלוח את כל האפשרויות שיכולות להביא לפריחה שערות בזה, פרונקל על האף וכך הלאה. זה יכול להיות דרך אגב שלוש מחלות בזמנית. זה נורא נדיר שבנאדם חולה גם במחלה הזאת, גם זאת, גם זאת, אבל לוגית זה אפשרי. נכתוב את כל האפשרויות, כותבים את כל האפשרויות, ואז הוא אומר, אוקיי, אם האפשרות מספר אחד היא נכונה, אז צריך שיהיה מחסור בכדורי דם לבנים, נגיד, לא יודע, או ההפך, או עלייה. אז תיקחו לו דם, תבדקו, אם יש או אין, אם זה לא מתאים, אני מוחק אותו מהרשימה, זה לא זה. ובסוף תמיד כל הלוגיקה של כל הפרקים הייתה אותו דבר. בסוף מגיעים לאיזו אפשרות ידועה, זה לא שהוא המציא את האפשרות, איזו אפשרות שאפשר, שהיה לו שלוש מחלות ביחד, והתפתחות מאוד נדירה של משהו, שכולם ידעו זה, אבל הסיכויים כאלה נמוכים, שזה לא קרה, לא קורה בדרך כלל, ולכן אף אחד לא חשב על זה, והוא מוצא שזה העניין, נותנים את התרופות הנכונות, ודוקטור האוס עובר בהצלחה בפרק הבא. זה מה שעשינו בדוגמה הזאת של שמונת המטוסים. אמרנו, בוא עכשיו ניקח, ונמחוק אפשרויות. מתברר, זה דרך אגב מניסיוני, תדעו לכם, אני ככה כבר איזה 40-50 שנה עובד באופן אישי, זה נורא, הרבה יותר קל מהדרך ההפוכה, כן? הרבה יותר קל מהדרך ההפוכה, לחפש הפרחות להשערה יותר קל. מתברר שדי מהר מחקנו את כל ההשערות. אתן לכם דוגמאות. למשל, אמרנו, חג האישה, כן? יכול להיות שיש עכשיו איזה חגיגה, עושים לזה וזה, אז איפה עושים אותה? אם עושים אותה בשמי המדינה, אז אנחנו מבינים למה התאמנו בתרטוס. אם עושים אותה במטווח, תצוגת אש, כמו שאנחנו פעם היו עושים במפגן כנפיים, נדמה לי שהיום זה כבר לא מותר, בבטיחות וכזה, אז צריך לעשות אותה באזור מטווחי. אבל אם עושים אותה גם פה וגם פה, אז איפה עושים אותה? זה לא מסתדר אחד עם השם. או הכסף. לא מסתדר אחד עם השני. כמעט כל דבר שהוא לא קונקרטי, לא מסתדר עם העובדה, שעם מספר 7 חולה, לא תשים. איך תדע, אם תכניס את זה למגירה, פקודת מגירה, ונגיד בעוד שנתיים יקרה אירוע, ועכשיו אתה תרצה שיוציאו מזה את מה שלמדו, מהכספת, ויעשו משהו. מה, אתה תמצא את שמונת הטייסים האלה באותה טייסת בכלל? אחד כבר פרש, אחד עבר לטייסת, אחד הלך למטוס מתקדם יותר, ואחד סתם חלה ומת. מאיפה, איך אתה יכול לעשות פקודות מגירה שאתה מקפיד על היוש, ממש, שאתה מקפיד על היוש הזה, זה מסתדר רק עם דברים יחסית קונקרטיים. אתה יכול למחוק כל הדברים הלא קונקרטיים. לתקוף את ישראל, נחזור רגע להשערה הכי מעניינת, כן? כקצינים בלהק מודיעין, מה ההשערה הכי שעניינה אותנו, האם הם מתכוונים לעשות משהו לתקוף את ישראל? מה חושבים להם הסורים האלה? זה בהשתתפות ראש הממשלה, מפקד חיל האוויר. מה הם חושבים להם שיקרה 5 דקות אחרי התקיפה? מה, ישראל תגיד, אוקיי, קטם לנו את הלחי הזאת, עכשיו אנחנו מושיטים לכם את הלחי הזאת? הרי ברור להם שתבוא תגובה ישראלית, נכון? אם אתה מתכונן לעשות את זה, אתה צריך גם להתכונן לתגובה. אותו אלי מלחבג'י, אותו מפקד חיל האוויר, בסוריה אתם יודעים, הוא גם מפקד המטוסים וגם מפקד ההגנה האווירית. אז הוא צריך שיעשה איזו בדיקה לראות שההגנה האווירית מוכנה למשהו, כלום.
לא חלקי חילוף, לא בדיקות, ואנחנו מכירים את הסורים, כן? יודעים שהם על כל איזה חשש הכי קטן, היו עושים את כל הדברים הללו. כלום. שום דבר. מה עם כוחות היבשה? כלום. כאילו, הוא היה שותף סוד לפחות. אפילו אצלו בבית הוא לא עשה הכנות למשהו מעבר לשמיניה הזאת. הזרועות האחרים אפילו לא היו שותפי סוד. זה לא מסתדר. לתקוף את טורקיה? אני עכשיו רואה סדרות טורקיות בגלל הקורונה. אתם כולכם יודעים, לטורקים יש עוד פחות חוש הומור מאשר לנו. כן? הם לא יעברו לדבר כזה לסדר היום. תעשה משהו, תתכונן, שום כלום. לאט לאט מחקנו את הכל. אם מדברים על האופציה התקפית, אז יש רק מדינה אחת שאתה יכול לצפות שסוריה תתקוף אותה, תעשה לה משהו נוראי, והיא לא יכולה להגיב בחזרה, וזאת לבנון. מחקנו, מחקנו, מחקנו את כל האופציות, עכשיו לא, לא, זה רק דוגמה, אז אני לא... כמה זמן דרך אגב אני מדבר? אהוד, רונית, מישהו? כמה זמן? 40 דקות, אבל יש לך, אין לך הגבלת זמן. 40 דקות בלי הגבלת זמן, הבנתי. כן. אם אתה, מה נשאר לנו? נשאר לנו, מחקנו את כל האפשרויות. זאת אומרת, שום דבר לא יסתדר עם דברים שאנחנו יודעים בוודאות גדולה מאוד. הדבר היחידי שלא צריך למחוק, זה את תקיפת לבנון. אחד מהקצינים בלמדן, יואב לשם, זיכרונו לברכה, אחרי זה הוא נספה, הוא היה נווט ונספה בתאונה, הוא אומר, רגע, אם זה לבנון, לא חשבנו על זה מראש, אם זה לבנון, אז אני גם מבין למה עושים יף יבש מעל טרטוס. שיטת התקיפה הסורית, אולי אתם עוד זוכרים, אתה טס במקום שיש בו מוגן מאוד ואתה חושש וזה, טסים נמוך מעל המטרות, עוברים את המטרה, מסתובבים, וחוזרים להפצצה במקום שאתה לא מתרומם חשיפה מזרית, כן? אם אתה עובר את המטרה ונכנס לים, אם המטרה היא על הים, אז זה קשה. כשאתה עושה את זה על היבשה, אתה רואה את כל התווי שטח, אתה עושה את ההפיכה הזאת וחוזר, קל לך למצוא חזרת המטרה. אם עשית את זה מעל הים, אתה בא מהכיוון השני, איך תנווט? לפי הדגים? מה זה בדיוק? זה קשה, צריך להתאמן על זה במיוחד. זה אפשרי, אבל צריך להתאמן. אז אני חושב שהם הולכים לתקוף את הארמון של נשיא, אומר יואב לשם, אני חושב שהם הולכים לתקוף את הארמון של נשיא המרשל און, עוד פעם הוא חזר פה לזירה, הולכים לתקוף את הארמון שלו, ולכן הם מתאמנים גם על, בתרטוס, מבנה דומה מאוד, משה לשם, יואב לשם, נכון, אתה צודק, יואב לשם זה היה קצין שלי, שיבדל לחיים ארוכים, זה היה קצין שלי בחקר ביצועים, אז התבלבלתי, משה לשם, לא יואב לשם. זה הקצין, נכון, לב... השבוע מלאו 30 למותו. אוקיי. 30 שנה. כן, כמובן. אני מתנצל על הטעות. בכל אופן, אז פתאום גם זה מסתבר, גם זה הציק לנו, אז רגע, מה עושים את שני הדברים האלה? זה לא הסתדר לנו עם הרבה דברים. פתאום הכל מסתדר. רק מה? אין שום ידיעה על איזשהו תוכנית, סכסוך, תביעות, משהו של סוריה מלבנון. אבל אחרי שאנחנו חודשים מתעסקים בזה ולא מוצאים, מגיע יום שישי אחד, שבבוקר מדווחים לאסד שיש. יש שמיניה או שתיים, אני כבר לא זוכר, שעמדה במטרה והכניסה את הפצצות שלה לתוך הלאה. זה נורא קשה לעשות את השמיניה הזאת, וגם לכוון למטרה וגם לזה, זה קשה להלאה. הצליחו. פגעו, הכניסו את הפצצות לעיגול המייצג. הכל מסתדר. זאת אומרת, זה יכול להיות שזה יהיה, זה קורה ביום שישי, מדווחים לאסד, אולי מחר. נגיד, מחר שבת, יום ראשון. ככה חשבנו ב... ב שוב, זה, זה... מחקר ואל ראש אמן שאומר שלערכת למדן, החל מיום ראשון הקרוב,
יש אפשרות שהסורים הולכים לתקוף את הארמון של המרשל און בבאבדה, בבירות. מגיעים לדיון אצל ראש אמ"ן, ראש אמ"ן אומר, קיבלנו כולנו, ראש אמ"ן מזמן דיון ליום שבת בבוקר, באיזה 7 בבוקר, משהו כזה, הוא מזמן דיון. הוא אומר, קיבלנו מזה, רמ"ח מחקר למדן, בבקשה תציג את הידיעות. פרוצדורה רגילה. אין ידיעות. אני מתחיל להסביר לו את כל מה שאמרתי לכם, שזה לא יכול להיות זה, וזה לא יכול להיות זה, וזה לא יכול להיות זה, נשאר רק זה. אין ידיעות. למזלנו, אז כמובן, אני לא רוצה להגיד לכם איזה צעקות עלו מהספסלים של אמן מחקר, זה אנחנו נשאיר לפעם אחרת. למזלנו, ראש אמן היה בן אדם אינטליגנטי, לוקח את הנייר שלנו, מצרב אליו פתק, שזה ערכת למדן, שולח אותו לרמטכ"ל ולשר הביטחון. באותו יום, בצהריים, אנחנו מגיעים לביתו של שר הביטחון, שבת, לביתו של שר הביטחון רבין ברמת אביב, עושים דיון על הדבר הזה, נורא קצר, הוא לא מתעניין הרבה בפרטים, הוא שומע מראש אמן שהוא תומך בערכה הזאת, אז הוא לא מתעניין בפרטים, אז הוא חושב שיש איזה ידיעות, עושים איזשהו דיון, היו שם עוד כמה אנשים, ומוטל על חיל האוויר, בהתחלה אמר רבין, 24 שעות ביממה, אני רוצה שתחזיקו מטוסים בגובה, שרואים אותם מסוריה במקם, מעל בירות, 24 שעות ביממה, שלא הגיעו. מפקד חיל האוויר, אביו בינון, אמר לו, תשתגעת, 24 שעות בלילה, הם לא התקיפו אליהם, מי יכול לדעת, אוקיי, מי אור ראשון עד אור אחרון, תחזיקו מטוסים בזה, זה כמה חודשים זה מה שהיה, ולא הייתה תקיפה. רוצה המזל, זה מזל, אתם יודעים, בחיים, ובשבוע שאחרי זה, מצליח, אני לא רוצה להגיד איזה יחידה וזה, מצליחה לשים את ידה על תוכנית המבצע הסורי, והתברר שזה באמת מה שהם רצו. כן, אז כמובן שהטענה של קציני אמן מחקר זה שאיציק בן ישראל, זה דבר ידוע דרך כלל מאז שהתגייסתי, יש מזל מיוחד. כן, זאת אומרת, אני תמיד מצליח איכשהו, היה יכול גם שלא יהיה, אז הוא היה טועה. יצא שכן יהיה, אז יש לו מזל. כמו שניסיתי להסביר לכם, זה לא מזל בכלל. כן, זה צורה אחרת, זה לוגיקה אחרת לנתח את אותם הנתונים. אתה, אל תיקח את הנתונים, תצא מהם, תגזור מהם איזה מסקנה, כי אז אתה שוגה בלוגיקה האינדוקטיבית הזאת, אלא תשאר השערות לגבי מה שיכול לקרות, ותפסול, תשתמש בנתונים, לא לאמת או לבסס את ההשערות, אלא לעשות אלימינציה שלה. מה שישאר לך, אם זה תחיה. את הדבר הזה בדקנו בדיעבד 10 שנים אחרי זה, על מלחמת יום כיפור. אני חוזר עכשיו לסיפור שאמרתי לכם, 10 שנים לכם, לסיפור שאמרתי לכם בהשתתפות בצוות של יואל בן פורת. זאת אומרת, יואל בן פורת, כידוע לכם, אולי אתם לא יודעים, אז אני אספר לכם, יואל בן פורת, המלחמה פרצה ב-6 לאוקטובר, הוא איזה 3 ימים קודם, 8200, הוא היה מפקד 8200, כמו שנקרא אז בשם אחר, אבל זה לא חשוב, זה אותה 8200, הוא היה מפקד 8200 במלחמת יום כיפור, והיחידה שלו מיירטת מברק של השגריר העיראקי במוסקבה, מדווח הביתה, 3 ימים לפני המלחמה. והוא אומר, במברק הוא אומר, קראו לי עכשיו לקגב, ונתנו לי תדריך על מה קורה במזרח התיכון. במזרח התיכון היה במצב מתיחות, כן, כולנו יודעים. ומתברר שמתנהל ברגע זה מבצע עונה, תרגיל, תחריר 41. הוא ייגמר ב-6 לאוקטובר ויהפוך למלחמה. עכשיו תראו לכם שאתה מפקד 8200, מקבל כזאת ידיעה, תזכרו גם שהקגב זה לא ארגון מודיעין זר שמדווח על משהו, אלא במצרים ובסוריה, למגדים, מחתים, לחלק גדול מהם צמודים קצינים סובייטים. זאת אומרת, זה חלק מהמערכת הרוסית, הם צריכים לדעת אם זה הולך להיות מלחמה או לא. זה לא איזה ארגון מודיעין זר.
הוא מקבל את זה, הוא עושה שני דברים מיידיים, א', מוציא פקודת כוננות ליחידות ההזנה למיניהם על הקו, שילחו עם קובעי פלדה וזה, בעניינים, כי הולכת להיות מלחמה, ומושיב את הרלה שלו, לא היה אז סלולריים וזה וככה, שיוודא שראש אמן קיבל את הדבר הזה. ואכן, ראש אמן תופס אותו כמה דקות אחרי זה, שהוא באמצע דיון מפקדים של 8200, אז מה עושים? איך נלך אחרי המלחמה? וראש אמן אמר לו, תגיד, מה אתה מתרגש? יש המון דברים שאתה לא יודע. למשל, האם אתה יודע שהשגריר הזה הוא הושפז בבית חולים למשוגעים? סיפור אמיתי, אני מספר. מה פירוש הושפז? הושפז, אם היית במחקר, היית עליך תיק, היית רואה שהשגריר, הוא, לפני שהוא נעשה שגריר במוסקבה, הוא בילה איזה שנה או משהו כזה בבית חולי רוח. אחד כזה אומר לך משהו כזה, אתה כבר חושב זה, יש המון דברים שלא מסודרים עם זה, אומר לו ראשון. זה לא, אתה פשוט לא יודע את כל התמונה, שכנע את יול. ביטל את הכוננו, חזר לשגרה, כשפרצה המלחמה, הוא איבד את השתונותיו בשפה המגועצת שפעם קראו לזה, קיבל את כיף הצבים, כן, בזה. השפזו את יואל בן פורת, לא את השגריר, השפזו אותו בהוראת הרמטכ"ל. כל חייו הוא לא התאושש מזה. כשנגמרה המלחמה, כן, הוא, הדבר הראשון שהוא רצה לעשות, זה לעשות תחקיר, לראות למה טעינו. זאת אומרת, טעינו זה, הוא בעצמו אישים את עצמו קודם כל. איך טעינו? איך כולנו טעינו? זה אלפי אנשים שעשו את הערכה הזו. ועדת אגרנט חיפשה מילותה. חיפשה, מצא שהקצין בדרגה הכי גבוהה שאפשר להצביע עליו, שלא סתם זרק באיזה מסדרון, אלא כתב נייר, מכתב, התעקש, זה סגן סימנטו, סגן. גם כן, לא במחקר, אלא בפיקוד, במודיעין של פיקוד דרום. אבל זה לא חשוב. איפה כולם? איפה כל המערכת? איך הם טעו? לא עשו תחקיר, הוא הלך לראש אמן, הסברתי לכם למה לא נתנו לו, שכנע את אהוד ברק, עשו תחקיר, נמשך, ואז הביאו לו, מילאו לו, נתנו לו צריף גדול בגלילות, הביאו לו את כל הארגזים עם הניירות, ככל היה בנייר, על ארגז, מה שהיה כתוב על ארגז, תאריך זה וזה, משעה הזאת עד שעה הזאת, זהו. את כל מה שיצא מהטלמפרינטר, בתאריך מסוים, לא ממויין, לא כלום, לא זה, הוא הסתכל על הארגזים האלה, נתנו לו מזכירה ורלשית, והבין שבלי איזה 20 איש, הוא בחיים לא יצליח לקרוא את החומר הזה, כן, היו שם עשרות אלפי ידיעות. חזר לראש אמן, אמר, אני צריך אנשים, ראש אמן אמר לו, אי אפשר. אנשים עסוקים, אנשים צריכים לעבוד. חוץ מזה, יש בעיות ציווג, זה לא כל אחד שהוא, נגיד, בחיל אוויר הסורי, לא יכול לקרוא מה קורה בחיל הים הסורי, זה... המברקים כולה הם כותרות, עם השמות של המקורות וכל מיני דברים שהיו גוזרים לנו ולא מראים לנו, שמים את זה שמות קוד. המברקים המקוריים, בלי הפרפרזות. הוא היה בן אדם מאוד יצירתי, הוא בן פורת, הלך וחיפש אנשים שהם עכשיו בין התפקידים. זאת אומרת, לפחות סגני אלופים, שיהיו מספיק בכירים שיקבלו מאהוד ברק את האישור לעבוד, והם בין תפקידים, אחד מהם זה סגן אלוף איציק בן ישראל, עושה 83, מה זה היה? לא זוכר, נדמה לי דוקטורט, באוניברסיטת תל אביב. נכנס לי לחדר בן אדם שלא הכרתי, הוא אומר לי, תקשיב, זה יום כיפור, זה, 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 יש לך זמן, היה לי חצי רכב, אוניברסיטת תל אביב, גלילות, זה, כמו שאתם יודעים, זה פחות מ-10 דקות נסיעה, בלי הפקקים של הקורונה, והסכמתי. וככה הוא קיבץ לו כמה אנשים, התחלנו לעבוד, אחרי כמה חודשים לקחו את כל החומר, למה? כי התחילו להתגלות כל מיני דברים שסיפחו את ה... כמו שחזר אותו ראש אמן שביטל את הדבר הזה, והתחילו כל מיני השמרות, עניינית, תביעות למשפט, הוצאה דיבה, לקחו את החומר, נגמר התחקיר. על סמך הרישומים שעשיתי לעצמי בתחקיר הזה, כתבתי את הספר דיאלוגים על מדע ומודיעין, ואחרי זה הפילוסופיה של המודיעין. שני ספרים שכתבתי, זה הסמך הרישומיים שלי בזה. ועכשיו אני רוצה להגיד לכם, למה אני קראתי לזה דיאלוגים על מדע ומודיעין, או פילוסופיה של המודיעין. כי התברר לי שהסוגיה הזאת, של איך ממידע אני מוציא מסקנות,
היא כבר כמה מאות שנים דנים בה כל מיני אנשים חכמים, לא במודיעין. הם דנו בה במדע. כן, בא ניוטון ואומר, הייתה מגיפה דרך אגב, כמו הקורונה, אז ניוטון עזב את, הוא היה פרופסור בקמבריץ', עזב, פרופסור לפילוסופיה דרך אגב, לא היה פיזיקה לפני ניוטון. עזב את הפרופסור, עזב את קמבריץ', נסע לכפר בשביל בידוד, כמו קורונה. ושם בא לו השראה, הוא הסתכל על התפוחים שנופלים, ושאל למה הם נופלים, למה הם לא עולים למעלה, ומזה לאט לאט התפתח הדבר הזה שאנחנו קוראים לו חוק המשיכה של ניוטון. כשניוטון מפרסם את חוק המשיכה, יש פילוסוף, לא איש מדע, גם פילוסוף, לא היו עוד פיזיקאים, לא היה בכלל, זה מקצוע שהתפתח עם ניוטון. יש פילוסוף סקוטי, סקוטי אתם יודעים, הם חסכנים גדולים, יש פילוסוף סקוטי שאומר, מאיפה ניוטון יודע שזה חוק טבע? אז כולם אומרים לו, תקשיב, זה עובד. תראה, מאז שניוטון אמר את מה שהוא אמר, אנחנו מסתכלים, זה עובד, אנחנו עושים גם ניסויים כמותיים, מודדים את הכוח, מכפילים, ניוטון אמר גם את הנוסחה, מסה הזאת, כפול המסה הזאת, חלקי המחק בריבוע, עושים את החישולים, יוצא בדיוק, מה אתה מבלבל לנו את המוח? הוא אומר לו, תקשיבו, אני אומר לכם לוגית, ניוטון וכל המדענים בעולם, ולא לא אכפת לי כמה תגידו, ראו רק מספר סופי של דוגמאות. איך הם יודעים מזה את הכלל שתמיד זה ככה, ושזה לא משהו אחר, ושזה יהיה ככה תמיד. ולא רק על כדור הארץ, אלא גם מהצד השני של הירח. מאיפה אתם יודעים? יכול להיות שיום אחד תהיה לכם הפרחה. שמענו אותך, זה עובד, זה הלוגיקה הטבעית, כן? זה עובד, אנחנו ממשיכים עם חוק ניוטון. פעם ראשונה שמישהו מצא הפרחה לחוק המשיכה של ניוטון, זה בניסוי שעליו הוא קיבל פרס נובל ב-1919, פרופסור לפיזיקה בריטי בשם אדינגטון. כנסה ניסוי והתברר שחוק ניוטון לא עובד. מאז, לפחות הפיזיקאים, אני לא מדבר על, על הציבור הרחב, יודע שחוק ניוטון לא נכון. ואם אתה רוצה לעשות משהו מדויק, למשל GPS לא היה עובד, אם, לא היינו, אם היינו משתמשים בחוקי ניוטון, GPS לא עובד. אם אתה רוצה לעשות משהו מדויק, אז אתה צריך להחליף את זה בחוקי תורת היחסות של איינשטיין. אבל זה הוכח רק ב-1919. אבל זה מספיק. יש אסימטריה מוחלטת בין אימות של השערה ובין הפרחתה. כשאני מנסה לאמת השערות, כמה עובדות שלא תביאו לי שכאילו תומכות בהשערה, זה עדיין לא מוכיח שהיא נכונה תמיד. כשאני יש לי דוגמה נגדית אחת, כולנו יודעים את זה, רק אנחנו לא מסיקים מזה את המסקנה הנכונה. שיש לי דוגמה נגדית אחת, זה מספיק בשביל לדעת שהשערה לא נכונה. זה אסימטריה מוחלטת. לכן יותר קל לעבוד בשיטת ההפרחה דרך אגב. הרבה יותר קל. עכשיו, את הדבר הזה שאמרתכם עכשיו, א', כשאני הייתי רמח מחקר בלנדן, עשינו אותו אשכן וערב. ב', אני מרצה אותו הייתי מרצה אותו עד שהתייאשתי. למה התייאשתי? כי אני מבין שזה לא עובד על אנשים לא מקבלים את זה. זאת אומרת, הם שומעים אותי, אני מניח שרובכם עכשיו גם ככה. שומעים, אומרים, זה הגיוני מאוד. ככה צריך להיות. ועכשיו יש לכם איזה בעיה, אתם שוכחים מהכל וחוזרים ללוגיקה הנורמלית שהטבע בנה בתוככם. גם אני, כן? זאת אומרת, אני אומר את זה, זה הכל טוב ויפה, ואני אומר, בוא, את חוזר לזה, כי מה הלוגיקה הזאת אומרת? היא אומרת, אין דבר כזה הערכת מודיעין. אין דבר כזה הערכת מודיעין, כן? הכל זה השערות. תתייחס אליהן כאל השערות. והשערות יכול להיות אמיתיות, יכול להיות מופרכות, אין דרך בטבע לדעת השערה כללית מתי היא אמיתית, אלא כן, אתה מחכה עד שהיא מתגשמת. אתה יכול רק לדעת מתי, וגם כן, לא תמיד. המקסימום אבל שאתה יכול להשיג זה למצוא דוגמה נגדית ולדעת שהיא לא אמיתית. בבחינה אישית נורא קשה להתנהל כך. חלק גדול מכם, עכשיו אני רואה גם את לחיש פה על התמונה מולי, חלק גדול מכם משתתף אצלי בדיוני כרמח מחקר. עכשיו תראו לכם, אתה רמח מחקר, ובא איזה קצין, לא משנה מי, והוא יש לו איזה רעיון.
הוא אומר, אני לדעתי הולך להיות, לא יודע מה, כך על כך. עכשיו, אם אתה עובד לפי הלוגיקה שלי, אתה צריך לחפש לא עימותים, אלא אתה צריך לחפש הפרחות. אז מה אני עושה? אני אומר לו לחיש. זה לא מסתדר עם זה. אני אלוף משנה, רמח מחקר. הוא, נדמה לי, רב סרן היה אז, כן? הוא רב סרן. הוא נעלב. זאת אומרת, הוא אמר משהו, ואני אמרתי לו, זה לא מסתדר. זה כאילו אמרתי לו, תקשיב, אידיוט. לא אמרתי את המילה אידיוט, כן? אבל אחרי פעמיים כאלה, שאני לא, אני אפריך את הדברים שלו בדיון עם כולם, לא? זה לא הרבה עניין לקרוא לו בצד, ואני אומר לו. אחרי, הוא לא יהיה לו אומץ יותר להגיד את זה פעם חמישית, אלא כן הוא עשוי מחומר קשה, במקרה של הכי זה דווקא עובד, כן? הוא לא יהיה לו אומץ, זה קשה. אני אגיד לכם, במישור הכי אישי בעולם, אני את הנייר הראשון בחיים שכתבתי על הלוגיקה של ההפרחה, בלי שלמדתי עוד פילוסופיה, ובלי שידעתי בכלל שזה בפילוסופיה, כתבתי את זה אחרי התחקיר הראשון של מלחמת יום כיפור. הנושא היה תחקיר חילי על מלחמת יום כיפור, ובתחקיר החילי עלו מפקדי חיל האוויר אחד אחרי השני, ואמרו, חילות האוויר של האויב הם לא איום. הם לא עשו לנו כלום. הטווח שלהם לא מספיק, הכושר נסיעה פצצות שלהם לא מספיק, פה ושם פגעו בכמה מטרות שוליות, אבל לא באמת איימו על מדינת ישראל. לכן, אחד הלקחים המרכזיים מהמלחמה, זה שאנחנו צריכים להפסיק להשקיע בכל מה שהשקענו עד אז המון, בכל האוויר האלה, ויירות המטוסים וכל הדברים האלה, ולהתחיל להשקיע בדברים אחרים, וכמובן, הדבר העיקרי שצריך להשקיע בו זה בטילי קרקע אוויר של האויב. ועכשיו אני אמרתי לעצמי, רגע, מי אמר, זה נכון שחילות האוויר של הערבים במלחמת יום כיפור היו חסרי יכולת. מי אמר שזה יהיה אותו דבר במלחמה הבאה? כתבתי נייר, סגן יצחק בן ישראל, כרגיל לתפוצת מפקד חיל האוויר ומעלה, כתבתי למניע וכתבתי, מי אמר שבמלחמה הבאה למצרים לא יהיה פנטומים, לא מיגים כאלה שבקושי דרדלך מגיעים לזה, כן? אני לא ידעתי, לא הייתי בעניינים לדעת שבאמת, אמר לכם מזל הכל, לא ידעתי באמת שבעקבות מלחמת יום כיפור, קיסינג'ר בחוכמתו הצליח להביא את המצרים לצד שלו, ושבאמת ימכרו להם פנטום. נתתי את זה לחיילת שלי בענף חקר ביצועים. אני סגן, היא הגיעה מיד אחרי המלחמה, שתדפיס את הדבר הזה, עד היום אנחנו נשואים. למה אני אומר עד היום אנחנו נשואים? כי בתוך התהליך של החיזור, אני חוזר אתכם עכשיו 50 שנה אחורה, תהליך של החיזור, הסברתי לה שצריך להטיל ספק בכל. אז היא אמרה לי, רגע, מה? אם אנחנו נתחתן, אתה תטיל בי ספק? ואני כמו אידיוט, סגן, אמרתי לה, כן. כי זה לוגי. אבל עכשיו אני אומר לך, כי בן אדם עם קצת ניסיון בגיל וזה, לא כל מה שהוא לוגי, הוא גם אפשר לעשות אותו בחיים, עם כל המערכות הסוציאליות שאנחנו בלעדיהם לא יכולים לחיות. זה לא פשוט. ולכן מהר מאוד אנשים חוזרים לסורם, אני קורא לזה. אלא אם, אתה אומר, בנושאים מסוימים, אני פועל בניגוד לטבע שלי. אני מכריח את עצמי, כן, פיזיקה היא כולה כזאת. מי שעושה פיזיקה יודע שבפיזיקה זה שיש הוכחה למשהו זה כלום. מה שחשוב זה שאין הפרחה. כן, אנחנו כולנו מחזיקים בתורת היחסות ובתורת הקוונטים, כי נכון להיום, כמעט 100 שנה אחרי היוולדם, בתורת היחסות זה כבר יותר מ-100 שנה, בקוונטים זה קצת פחות מ-100 שנה, עוד אין לנו הפרחות. אבל לא יהיה לכם פיזיקאי אחד בעולם שיגיד לכם, אני נשבע לכם בימי הורתי, כן? שאף פעם לא יהיה הפרחות. מה זה? אף אחד לא יכול לדעת את זה. ודאי שזה נכון גם למתמטיקה. מישהו שואל אותי בקהל אם זה נכון גם למתמטיקה, ודאי שזה נכון גם למתמטיקה. אם יש לך משפט במתמטיקה, לא תמצא לו דוגמה נגדית. לא יכול להיות משפט במתמטיקה שיש לו דוגמה נגדית. מה זה? זה הדבר הכי בסיסי שאתה מפעיל כשאתה עושה מתמטיקה. במתמטיקה וזה מקצוע קל. זה כזה, זה מקצוע שהשפה ברורה, אתה יודע מה המשתנים, אתה יודע, בחיים זה מקצוע קשה. בחיים יש פסיכולוגיה ויש יחסים ויחסי פקוד מפקד וכל מיני כאלה דברים, זה הרבה יותר מסובך.
שלא לדבר על זה שהגדלים שאותם אתה מכניס לתוך המשוואות האלה, מישהו כתב לי גדל לא מסכים, הוא טועה. מי זה היה? מוטי ברקה. לא, אתה טועה, גדל מסכים מאוד. החיים מסובכים במיוחד במודיעין, שאתה חי בתנאי ודאות. כן, שאתה אומר, אבל לי יש מידע שמפריך, תמיד יכול לבוא ולהגיד לך, המידע לא נכון. וכולנו, כולל אני אישית, יכולים לתת לך דוגמאות, שברגע מסוים כמעט הלכנו לעשות איזו פעולה שהתבססה על מידע מסוים, ואחר כך, לפעמים היה לנו מזל, לפני שזה קרה, התברר לנו שהמידע לא נכון. כי אנשים יש להם כל מיני אינטרס. אני חוזר רגע לדוגמה של מלחמת יום כיפור. מה הייתי אני עושה אם אני הייתי ראש אמ"ן מלחמת יום כיפור, ואם הייתי חושב בצורה שאני מציע לכם? הייתי אומר ככה, השאלה היא לא אם הערכתנו היא שתהיה מלחמה או הערכתנו היא שתהיה מודיעין, זה שתי השערות. יש השערה אחת שתהיה מלחמה, יש השערה אחת שתהיה מודיעין. קודם כל, רק להשתמש בטרמינולוגיה הזאת, כבר היה מקל על הבעיה, כי אם הוא היה בא לישיבת הממשלה, ובמקום להגיד, אנחנו מעריכים שזה תרגיל, במקום זה הוא היה אומר, יש שתי השערות, שתיהן יכולות להיות, כן? ואני מעריך שזה ככה, והיו שואלים אותו למה, כי הם לא בקיאים במקצוע, אומרים, ראש אמ"ן אמר, להחתי זה ככה, הוא בטח יודע משהו שאנחנו לא יודעים. הוא לא יודע כלום. עכשיו, יש לי שתי השערות. איך אני יודע איזה מהם לאמץ? לכאורה, לוגי, שתיים יכולות לקרות. אני שופט אותם לא לפי כמות התמיכות, כן? אני בעבודה הזאת עם יואל בן פורת, עשינו, הסתכלנו גם בהקלטות. אז נגיד, דיון אופייני שהיה אצל ראש אמ"ן, מוקלט, 6 בבוקר, אני צריך להם סתם דוגמה לדיון אופייני, 6 בבוקר ראש אמ"ן מכנס את המחקר אצלו, ואומר, לפני המלחמה, ואומר, אנחנו יצאנו מפה אתמול ב-12 בלילה, או ב-1 בלילה, עם הערכה שזה... נתחיל רגע במודיעין שהגיע מאז לעכשיו, האם אנחנו צריכים לשנות את הערכתנו? כל אחד מכם ראה דיונים כאלה בכל מיני נושאים. אומר לו, נגיד בדיון הזה שאני זוכר אותו טוב, אומר לו, יונה בנבן, לא רק שלא הגיע מודיעין שסותר את הערכתנו שזה תרגיל, אלא הפוך. אתם זוכרים מה אמרת לכם אתמול ב-1 בלילה? שהיום ב-3 בבוקר, דיוויזיית שריון מספר 4, תלוע לאזור רכס קוטמיה, רכס מקוטמיה לאזור רכס... שכחתי את השם של הרכס הזה, שיותר קרוב לתעלה. תנוע לשם? זה בדיוק מה שהיה. זה הפוך. זה בדיוק לפי פקודת התרגיל, אנחנו 40 תרגילים עקבנו אחריהם, יש לנו את המהלכים בכל יום, קרה בדיוק אותו דבר. זה נתפס בתוך המערכת כאילו אימות של זה שזה תרגיל. עכשיו תראו לכם שאני הייתי נגיד ראש שמיים כמו, זה מה שכתבתי גם בספר, והייתי אומר, לא, זה שתי השחרות, אני מסתכל רק על ההפרחות. אלה שחושבים שזה, מה אתם חושבים? חלק חושב שזה תרגיל? אוקיי. האם יש מידע שלא מסדר עם תרגיל? יש. זה שיש, אני אומר לכם בדיעבד, כן? זאת אומרת, הוא לא חשב כך בזמן אמיתי, אבל 10 שנים אחרי זה אנחנו מצאנו כאלה. כמה ידיעות טובות כאלה יש? משהו כמו 40. אתן לכם דוגמאות, הזכרתי לכם כבר את הדוגמה של השגריר העיראקי, שאומר זה לא תרגיל. יש דוגמה נורא דומה ממקור של חיל האוויר, שהיה אקס גנרל בחיל האוויר המצרי, הוא אומר דבר מאוד דומה, הוא אומר לנו יומיים לפני המלחמה, התרגיל יהפוך למלחמה בשישי לאוקטובר. אני לא רוצה, הראשון נמצא משוגע, אני לא רוצה להגיד לכם למה פסלו את השני, אבל גם כן מצאו משהו לקוי בשני, וכך הלאה. יש אישור של הקאדי של אלעזר לחיילים, זה ברמדאן היה, לאכול. זה ממש קשה להסביר. כן, ממתי ברמדאן מותר לחיילים בתרגיל לאכול? במלחמה הבנו. יש כאלה כמה עשרות, אני לא מדבר על ידיעות זבל כאלה,
ערפאת אמר, זה אמר, כאל אלוהים יודע מה הם יודעים ומה הם לא יודעים. עכשיו, אם היה, זה, לכן ההשערה של התרגיל, מופרכת. אלא אם, כל הידיעות האלה שגויות, יכול להיות. יכול להיות שכל הידיעות האלה שאמרתם עכשיו, כולם שגויות, כי זה משוגע, הוא סתם, הטענה הייתה לגבי המקור המצרי, שהוא ציוני בנפשו, הוא דואג לנו, הוא מזהיר אותנו ממשהו שהוא לא שהוא יודע, אלא משהו שהוא חושש ממנו. יכול להיות. אבל תשימו לב שזה דברים בלתי תלויים, יש פה איזה 40 ידיעות, כולם נבלעו בתוך זה שיש אלפי ידיעות שתומכות בתרגיל. עכשיו נסתכל הפוך. האם יש, ניקח את השערת המלחמה, האם יש לה הפרחות? התשובה כן. יש לה גם איזה כמה עשרות הפרחות טובות. בדיעבד, היום אנחנו יודעים שההפרחות, כולן היו חלק מתוכנית העונה המצרית. כן? למשל, משחררים חלק מהיחידות, משחררים באמצע היום לפני המלחמה, משחררים אותם להסתובב בקיץ. זה לא מסתדר עם מלחמה. זה חלק מתוכנית העונה, אבל לא ידענו את זה בזמן המצרי. אז יכול להיות שזה גם לא תרגיל. שזה גם לא מלחמה. ואז יש לך שתי אפשרויות. או שזה לא תרגיל ולא מלחמה, אלא שב בבקשה תמציא לי איזה משהו אחר, במקרה הזה זה היה נורא קשה להמציא, או יכול להיות שאחת מהקבוצות כולה שגויה. ואני לא יודע מראש. קודם כל, אם אמן היה חושב בצורה הזאת, כל מה שהוא היה צריך לבדוק, זה רק איזה פחות מ-100 ידיעות, איזה פחות מ-50 פה ופחות מ-50 כאן, זה רק 100. לא את כל העשרות אלפי ידיעות. זה דבר שקל לעשות. פרקש, שהיה בלמדן שלנו, שאחרי זה עבר לאמן ונהיה ראש אמן, באמצע הוא עשה את המאסטר שלו באוניברסיטת תל אביב, על זה הוא עשה את המאסטר. הוא בדק את הידיעות של העונה, ואני מצטט אותו, דברו איתו אם אתם רוצים, אמר לי, תקשיב, לא היה צריך יותר משעה שעתיים להסתכל בידיעות, לראות שהיו תפורות בתפרים מאוד גסים. הידיעות של העונה. זאת אומרת, היה בהם המון סתירות פנימיות. זה לא היה משהו נורא מתוחכם. היה אפשר להבין את זה. אם לא זה ולא זה ולא זה, 10 דקות זה יותר מדי בשביל. אם לא זה ולא זה ולא זה, ועכשיו אתה צריך להאריך, כן? המצב, אם אני הייתי במקומו, הייתי בא לממשלה והייתי אומר, תקשיבו, יש פה שתי השערות, זה יכול להיות תרגיל, זה יכול להיות מלחמה. על פניו, חלק מהידיעות לא מסתדרות עם תרגיל, אמרתי לכם כמה דוגמאות, עוד דוגמה אחת זה הפינוי של המשפחות הרוסיות, שהיה מבולגן, ברור שזה לא היה חלק מהתרגיל, וזה לא מסתדר עם תרגיל, וזה גם, את זה גם ראש אמן אמר, שהוא לא מבין את איך זה קרה, אבל יהיו תוך, אני מניח שתוך 24-48 שעות נדע להסביר את זה. גם ההשערות של שזה תרגיל, גם ההשערה של תרגיל לא נכונה, גם ההשערה של המלחמה המופרכת. ועכשיו אם אתם שואלים אותי להאריך, זאת אומרת להמר מי מהם תהיה, לא שאני רוצה לעשות זה, אבל אם אתם לוחצים עליי, אומרים לי אני ראש אמן, אני צריך להגיד לכם את זה, אז אני אמר על המלחמה לא כזה יותר מסוכן, אלא בגלל עצם האפשרות של העונה. זאת אומרת, זה ברור שמי שהולך למלחמה ינסה לשכנע אותי שהוא לא הולך למלחמה. זה ממש לא ברור שמי שהולך תרגיל ינסה לשכנע אותי שזה מלחמה. זה לא סימטרי. גמרתי. תגובות, הערות, אני ראיתי המון שאלות שקפצו לי למסך באמצע, אבל לא הספקתי לעקוב אחרי. עונית? עונית, את יכולה לפתוח את המיקרופון? שנייה אחת, בבקשה. איציק, אתה בינתיים יכול לפתוח את הצ'אט אצלך, לראות את ה... אבל אם אני אפתח, אני אראה את כל, ראיתי שיש המון, אני אתחיל לראות את כל אלה הענית יש. את כל?
אוקיי, אז רונית לא עונה. אז אני אנסה לעבור בקצרה לראות אם יש פה משהו. יש קודם כל הרבה מאוד תודות, הרצאה מאלפת וכולי. זה מה שאמרת, שיש לי טון שזה עוד תרגיל, לא מלחמה. אני לא אמרתי שיש לי טון שזה עוד תרגיל, עוד תרגיל וגם מלחמה, אני לא מבין אפילו את העברית פה. חלק, אני, בגלל שהרצאה הזאת היא רק שעה או משהו כזה, אז לא דיברתי על כל הטכניקות שפיתחו בגופי המודיעין לחסות לעצמם את התחת, סליחו לי רגע לביטוי. כן? אתה יכול להגיד, אני להערכתי, זה תרגיל, אם כי אין להוציא מכלל אפשרות שזו גם מלחמה. מה זה? אמרת משהו שאין לו שום משמעות. שום משמעות. רק כיסוי תחת. היה לנו ויכוחים כאלה דומים, אני, לא, אני יכול לתת לכם פה עשרות דוגמאות, ויכוחים כאלה על הירי הטילים, אם יהיה נשק כימי או לא יהיה נשק כימי בטילים של סדאם חוסיין ב-91, שזה אותה תקופה שאני רמח מחקר. כן? אז הערכת אמן הייתה, הערכה רשמית של אמן הייתה, שסדאם חוסיין לא ישתמש בנשק כימי, כי יש לזה הרבה סיבות, אני לא חושב עכשיו, אלא אם הוא יהיה נגוע אל הקיר. נשמע הגיוני, נכון? עבדכם הנאמן, יציג בן ישראל, שאל את ראש אמן ובנוכחות הרמטכ"ל, זה היה דיון אצל הרמטכ"ל, אם יש לנו מד מרחק גב קיר. האם אנחנו יודעים למדוד את המרחק של סדאם חוסיין מהקיר, מהגב שלו מהקיר? אם יש, אז אני מבין מה אמרו, שאם המרחק ירד פחות מהקו האדום, אז יכול להיות שהוא ישתמש בנשק כימי. אם לא, נדע את זה רק בדיעבד. זאת אומרת, אם הוא ישתמש בנשק כימי, נדע שהגב שלו היה כנראה קרוב מאוד לקיר, אם הוא לא ישתמש בנשק כימי, נדע שאגב שהוא יהיה רחוק מהקיר. לכן להגיד שהוא ישתמש בנשק כימי רק אם הוא יהיה עם גבו אל הקיר, זה כמו להגיד, הוא ישתמש בנשק כימי רק אם הוא ישתמש בנשק כימי. שזה לא להגיד כלום. כן. אני פשוט מסתכל בו בהערות שכתבו. מחיר הטעות מישהו שאל אותי. אני דיברת לכם עכשיו על הצד המקצועי המודיעיני. מחיר הטעות זה עניין אגמי. זאת אומרת, זה מאוד מתקבל על הדעת, אני חושב שאני, כן, מאוד מתקבל על הדעת שיגידו, הערכת המודיעין שלנו היא כזאת, אבל בתור קצין בכיר בצבא, עכשיו אני מדבר איתכם, לא בתור איש מודיעין, אני מציע להביא בחשבון את האפשרות ההיא, לא כי זה מה שיהיה, אלא כי זה אי ודאות, יכול להיות שאנחנו טועים, כדאי, אני עשיתי את זה באופן אישי במלחמת המפרץ, אני כתבתי ניירות, מה שאתם רוצים, שלא יראו עלינו נשק כימי, וששהיה דיון במטה הכללי, איך להנחות את האוכלוסייה, איך להתגונן, אני הייתי בת התגוננות נגד נשק כימי. לא כי חזרתי במערכתי. עכשיו, ואני אמרתי אבל, זה מודיעין זה דבר אחד, ועכשיו אני מדבר אתכם אגמית. אגמית, מחיר הטעות הוא עצום. אם היה נשק כימי ולא היינו משתמשים במסכות, חדרים פנימיים, ניילונים, אתם זוכרים את כל הדבר. מחיר הטעות הוא עצום, אבל תפנינו. זה, בשביל זה לא צריך מודיעין בכלל. אתה יכול ישר להגיד, אני עושה את זה ככה, לא משנה מה המודיעין. אם אתה יכול להרשות לעצמך את זה, תעשה את זה. במקרה הזה של המסכות, זה לא היה מחיר גבוה. אם אתה לא יכול להרשות לעצמך, אתה חייב לחזור למודיעין. הוא פשוט עובר על הצ'אטים פה בזה, בכל זאת. מישהו מזכיר את בשאלה שלו את המילה קונספציה. מה הייתה הקונספציה? כן, זה טוב, זה כמו קונספירציה, זה מהמילים האלה שאתה לא יודע משהו להסביר, אז אתה אומר, אז זה היה קונספציה, מה הייתה הקונספציה? של מי הייתה? חלק מאיתנו, המבוגרים יותר, היה במערכת בזמן הזה, האם מישהו קיבל אי פעם הוראה
מחטיבת המחקר, או מראש אמן, או מרלמדן, you name it, הוראה לחשוב בצורה א' ולא ב', בחיים לא היה דבר כזה. יכול היה ראש אמן או משהו להגיד, אני לא מקבל את ההרחשה, אבל קיבל ממני פקודה לחשוב באיזה, כמו שהוא חושב, נתן לי פקודה לחשוב כמו שהוא חושב, אני לא מכיר כאלה אירועים. מה פרוש קונספציה? בסוף, בדיעבד, אחרי שאתה רואה שכולם חושבים באותה צורה, אתה אומר, אז הייתה קונספציה. איך אתה יודע שהייתה קונספציה? כי כולם טעו. זה עוד פעם מילים ריקות מתוכן. זה כמו להגיד, כולם טעו. שאלה היא, למה כולם טעו? וזו שאלה חשובה, כי אנחנו לא רוצים לחזור עליה עוד פעם. וחוזרים עליה עוד פעם, טועים כל הזמן. וטועים כל הזמן, בדיוק בגלל העניין הזה, שלא עוסקים בשורש של מה מקור אותו. איציק, אנחנו צריכים לסיים תכף. אז אני סיימתי.